שלום לכולם. וברכה. אהלן. אהלן יונתן, אהלן נועם, אהלן לירון, כולנו מרפאת NJ, מרפאה שמתמחה בניתוחים פלסטיים, כל ניתוחי עיצוב הגוף והפנים, שבה שני מנתחים עובדים יחד בחדר אחד. נכון? נכון מאוד, אמת. אז ברוכים הבאים לשיחת חתך, פרק ראשון, ואנחנו מתחילים. לירון הורוביץ עם שיחת חתך מבית NJ קוסמטיקה. אני הגעתי אליכם כמטופלת. לא הכרתי אתכם, לא שמעתי עליכם, קראתי המלצה אחת באחת מקבוצות הפייסבוק, ומשהו בירושלים הזה עשה לי את זה, כירושלמית לשעבר, והחלטתי להגיע אחרי ירידה במשקל של 20 קילו. ולפלרטט עם הרעיון של ניתוח פלסטי, להיפטר מכל העודפים שנשארו שם. קבעתי פגישה אצל יונתן, ונפגשתי רק איתו. וזה כנראה לקח בערך 10 דקות, שהבנתי שאלה הידיים שכנראה ינתחו אותי, ואותך, נועם, פגשתי רק אחר כך. לעשות את הסיפור הארוך הרבה יותר קצר, יצא שהתקשורת בינינו קלחה וצלחה, ומאוד עצבן אותי שאף אחד לא מכיר אתכם, ושהייתם ככה מאוד מאוד אנטי חשיפה, פרסום, לא יודעת אם אנטי, זו המילה, אבל הייתם צריכים עזרה שם. אני בדיוק סגרתי את העסק שלי, והחלטתי שאני עוזרת לכם. רק אני אגיד בסוגריים, שזאת הייתה תוצאה של התגשמות כל חלומותיי. לא דמיינתי שאני אוכל להגיע לתוצאה כזאת, ואולי זה מקום... תוצאה של הניתוח או תוצאה של העבודה שלך? תוצאה של העבודה שלך. אוקיי. ושלך. אז מעניין אותי לשמוע איך אתם רואים את האבולוציה של המרפאה מאז שהתחלנו, איך הפכתם מדואט לטריו, עם point of view של אישה שלא בוחלת בדעות, ושמעוניינת להיות חלק אינטגרלי מאוד דומיננטי מהדינמיקה ביניכם. ספרו. טוב, אז די תמצאת את הסיפור של ההיכרות, אז באמת אנחנו לפני, אני מדבר אחרי הניתוח כבר, אנחנו לא היינו באמת ברשתות, אני חושב שזה גם לא רק אנחנו, אני לא חושב שזה היה כזה נפוץ, ואנחנו מאוד לא אהבנו כל כך גם בכלל את כל התמונות האלה של הלפני אחרי ברשת, חשבנו שזה לא המקום לחשוף. כן, לחשוף תמיד היה חיסיון רפואי, ופתאום זה יותר ויותר, נשים בעצמם היו מפרסמות תמונות של עצמן חצי ערומות ברשת, ולנו עוד הפעם, איפה שאנחנו באנו, זה היה נראה מאוד מוזר. ועד מה שנקרא, הגעת ותחת לנו בפנים שזה לא יעבוד בלי זה, אז לאט לאט התחלנו ככה, התחלת לחשוף אותנו יותר ויותר. עסקתי לכם. אני ככה יריץ את זה נורא נורא מהר, שלפני איזה כמה חודשים היינו ממש באיזה טרום ניתוח, ואיזה מישהי כזה עוברת והסתכלה לתוך החדר שישבנו, ואמרה, אלה המנתחים ביחד, אלה המנתחים ביחד. אז כן, כמו שאת אומרת, מאנונימיות מוחלטת, לאנשים שמזהים אותך בחדרי ניתוח. שאני מודה שמאוד קשה לי עם זה, עדיין. אני זוכר שבפעם הראשונה שהתחלת איתנו, בעצם לעבוד איתנו, אז אמרתי לך שאני אנסה לשחרר, אבל יהיה לך מאוד קשה איתי. אני לא יודע אם את זוכרת את זה. שאני זוכרת. לא השתנה. ואני חושב שבדיוק שעד היום
לא, קשה, זה לא נכון. אבל אני משתדל לשתף פעולה, אבל עדיין אני לא אוהב את המצלמות האלה, וגם לא את הפרסום, אבל כנראה זה מה שנחוץ בתחום הזה. ובאמת לא פרסמנו שום דבר, וחשבנו שמי שרוצה יגיע אלינו. אבל הערת את תשומת ליבנו, ואנחנו די... גילינו את בדיוק. נפלאות הטכנולוגיה. אני חייבת להגיד שאתם די בקלות זורמים כשצריך, כשנפתחת מצלמה, ומסבירים ומשתפים פעולה, וזה לא כזה קשה. ותראי לאן הגענו. יאללה. אני רוצה שתספרו קצת במה שונה העשייה שלכם בהדסה, לעומת השיתוף פעולה הזה שלכם במרפאה הפרטית ב-NJ. כאילו לכל אחד יש בעצם התמחות שונה לחלוטין בתחומי הפלסטיקה, והביחדיות הזאת שהחלטתם לחבור אליה במרפאה הפרטית, היא בעצם מאוד מאוד שונה. אז בואו תספרו לי במה כל אחד מומחה. בסיום ההתמחות, לפני 12 שנה בערך, נסעתי לתת התמחות בפלסטיקה ילדים בטורונטו, שם בעיקר עשיתי ניתוחים של חך ושפה שסויים, או כל מיני מומים מולדים אחרים בילדים, למשל תינוק שנולד בלי אוזן, אז ממש לבנות לו אוזן, להוציא לו כמה צלעות ולגלף בצד צורה של אוזן, ואז להשתיל את זה חזרה. ככה יצרו את חווה. נכון. ובעצם בהדסה עין כרם אני פלסטיקאי ילדים, לא רק, אני גם מבוגרים, אבל בתת התמחות שלי אני מנתח פלסטי ילדים. זאת אומרת, זו הנישה שלי בהדסה. יונתן יספר על התחום שלו. אז אני עושה בעיקר שחזורים, שזה בעצם התת שלי, שזה שחזורים של גידולים וטראומה, שזה לא מוגבל לאזור אחד, זה תלוי, הרוב זה ראש צוואר, אבל גם גפיים, ועכשיו גם בתקופת המלחמה יש לא מעט, אבל תמיד יש, הדסה זה מקום ריפרל, בעצם מפנים לשם המון, כל התחום האונקולוגיה מאוד מאוד גדול בהדסה, ולכן יש גם המון מנותחים, ואם נקטין מזה קצת, אז אני עושה פחחות וצבע, אני בא אחרי שעושים את הבלגן, ואני מסדר את זה. ניתוחים ארוכים מאוד. נכון. לעומת ניתוחים אסתטיים. נכון. ניתוחים יכולים להגיע גם ל-20 שעות וכאלו, אבל... והקהל שאתם מתעסקים איתו הוא קהל שונה לחלוטין. בעצם בהדסה אתם ממש מתעסקים עם דברים שלפעמים הם הצלת חיים. לעומת הדולצ'ה ויטה של הניתוחים. שזה הניתוחי אסתטיקה, שזה אומנם חלום מאוד מאוד גדול בשביל מישהי, אבל זה לא ה-must have של החיים. הקהל הוא מאוד מאוד שונה. נכון, אבל זה עוד נישה שחבל לנו לפספס, בהדסה אין נתח גדול של ניתוחים אסתטיים, ולהתעסק רק בפן השחזורי, או פחות אסתטי, אני חושב שזה חבל. איך זה לעבוד עם קהל שהוא תינוקות וילדים, זאת אומרת, אתה עובד מול ההורים, יש איזה... זה נורא נוח לעבוד ככה, הילדים פחות מתלוננים. כן? אבל לא, זה באמת עבודה אחרת, זה עבודה אחרת לגמרי. זאת אומרת, זה עבודה אחרת, אבל משניהם אני מאוד נהנה. אני חושב אבל הם גם די מפריעים אחד את השני, כי אלף יש פרופורציה בחיים, זה לא שאתה מתעסק רק באסתטיקה, וכמו שאת אומרת, ככה באיזה משהו קטן שאפשר להגיד, אפשר לוותר על זה, ומצד שני בהדסה אנחנו עושים בעיקר בסוף ניתוחים שהם תפקודים, גם בילדים, גם במבוגרים, זה בסוף, בלי זה מאוד מאוד קשה לתפקד, ואז אנחנו מביאים קצת את היכולות מהאופציה הזאת לאופציה הזאת, ואני חושב שזה דווקא נותן שילוב מנצח. אתה יודע שאחד הדברים שיותר מסקרנים, את הנשים שמגיעות לפגישות ייעוץ, זה, יש את התמונות שלכם באתר, ומזהים אותך כאדם דתי, חובש כיפה. ויש איזושהי מבוכה יותר גדולה,
מזה שאתם שניים, מזה שאתם גברים, מזה שעכשיו אני צריכה להתפשט ולהראות לכם את החזה שלי חשוף, מזה שאתה דתי. כאילו הנקודת מבט של אישה חילונית, נשים דתיות דווקא כאילו רואות אותך לחלוטין כרופא, שהן באות לרופא, הן באות עם הבעל, ויש שם איזושהי ביזנס כרגיל כזה. אצל נשים חילוניות זה כזה, אבל הוא דתי, אבל זה לא כאילו, זה כאילו הן מרגישות שהן לא מכבדות אותך, שהן צריכות כזה להתכסות, שהן צריכות לכבד את המעמד. אז באמת זו פעם ראשונה שאני שומע את זה. באמת? כן. זאת אומרת, כן שמעתי שאלות של איך בן אדם דתי עושה ניתוחים, של ציצים. ניתוחים אסתטיים. כן, או כשאתה מספר למישהו שאתה מנתח פלסטי, אז ישר הוא מחייך, ואתה יודע על מה הוא חושב. אבל לא חושב שיש מעבר לזה, זאת אומרת, עוד הרבה יותר, זה לא רק הניתוחים האסתטיים. אבל לזה אף פעם לא שמעתי, שהן מרגישות לא נוח דווקא בפניי. זאת אומרת, שוב, כן שאלו, איך בתור אדם דתי אתה מנתח, אבל... לא, יש גם את זה, וגם את העניין של ללחוץ יד. לא ללחוץ יד, כן שומר נגיעה, לא שומר נגיעה, כן אפשר לתת לו חיבוק, לא. אז אני משתדל שלא, אבל אם אין ברירה... הגענו כדי להניח את זה על השולחן. לא, אבל אם אין ברירה, אז בסדר. אז לוחצים יד וגם חיבוק. חיבוק ונשיקה, הוא אף על זה. שיקה. טוב, אני רוצה שנדבר קצת על השנה האחרונה שחלפה. שאנחנו הגענו לפיק של הפיק שלה, דווקא באוקטובר, וחיכו לנו המון ניתוחים. והייתה שבת הנוראית, השעתית הזאת, שלאחריה היה אמור להיות באמת שבוע עמוס מאוד. וכבר בבוקר, כזה 10 דקות לתוך הפרסום של מה שקרה, דיברתי איתך בטלפון, ואמרת לי, תבטלי את הכל, מגייסים אותי. אני עולה על מדים עכשיו. ובהמשך גם אתה התגייסת. ואני חושבת שיותר מההיסטריה של כל חודש להתמודד עם עוד ביטולים ועוד ביטולים, כי גם לא ידענו מתי אתם חוזרים, לא ידענו לפרק זמן של כמה זמן אתם מגויסים, אז היה צריך פשוט לבטל מרפאות שלמות, לבטל ניתוחים, להתקשר ללקוחות ולבטל להם את הניתוח שהם חיכו לו והתארגנו אליו חודשים. כמובן שהיו פרופורציות, כן? ונשים לרוב לחלוטין הבינו את זה, אבל זאת הייתה ההתמודדות שלי בעורף. ומעבר להתמודדות הזאת ולהחזיק את זה, דאגתי לכם מאוד, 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 מאוד. זה מאוד העסיק אותי, ואתם פשוט הפכתם להיות לוחמים ב100% משרה. איך לכם זה היה, המעבר הזה? כאילו, מה אתם עושים שם? גם... אז אני אגיד רק שזה היה ברור, ברגע שהכל התחיל, זה היה ברור לי שקראו לי ולנועם די מהר, כלומר שאנחנו, תוך יום אנחנו כבר נהיה שם, וככה היה גם. ומכיוון ששנינו משמשים כרופאים ביחידות לוחמות, אז ברור שמיד גם התייצבנו ולהיות שם, ולא ידענו, כמובן שאף אחד לא ידע לאן זה הולך וכמה זמן, באופן אינטנסיבי זה היה 5 חודשים, אחרי זה עוד המשכנו עד לאחרונה לסירוגין, זה עדיין לא נגמר כמובן, אבל בפן המרפאתי פה, אין ספק שזה מכה קשה, מרפאה שסגורה 5 חודשים ולא מתפקדת, גם לא עומדת בהתחייבויות שלה למטופלים שהיו, וגם לא יוצרת מטופלים חדשים, כי אנחנו לא קיימים. וזה לא שהתחום הפסיק לעבוד, זה אנחנו הפסקנו לעבוד. אבל יש סדרי עדיפויות, יש דברים שהם חשובים יותר. בדיוק, אני לא מצטער, זה נכון שהיה לנו פה הפסד גדול, גם של מטופלים שאני מבין אותם, זאת אומרת לא רצו לחכות ולהמתין ולא ידעו מה קורה איתם. הרוב דווקא חיכו. הרוב חיכו זה נכון, אבל גם את אלה שלא חיכו, אין לי שום בעיה עם זה. ברור. אני חושב שזה מה שהיה צריך לעשות, זאת אומרת זה מה שהיינו צריכים לעשות, ואני לא מצטער על רגע אחד שהמרפאה הייתה סגורה, בגלל שהיינו בלחימה באיו"ש או בעזה או בלבנון. זה מה שהיה צריך לעשות וזהו.
זה בסדר גמור. ועכשיו אנחנו מנסים שוב לחזור לעצמנו ומצליחים, בזכותך. עד הצו הבא. כן. אני זוכרת שלנו היה איזה כזה דייט קפה באיזה בוקר אחד שחזרת, והתקשרנו אמרתי לך, יונתן, אני לא יכולה לעשות את הטלפון הזה, אני לא יכולה לבטל לה עוד הפעם, לשתיים האלה. לא יכולה לבטל להם את הניתוח עוד הפעם. ואמרת לי, סבבה, תחכי, ואנחנו נעשה את זה ביחד, והם פשוט התחילו לפקוט לנו בטלפון שתיהן. ממה? מזה ששוב מבטלים? מהכל, מהסטרס, מהסיטואציה, מאיזושהי הודעה לכם. אנשים לא ידעו מה להגיד, מה לשלוח לי, איזה הודעה לשלוח לי כדי לשלוח לכם, תשמרו על עצמכם. כאילו, באמת, זה נתפסתם ממש כאיזה שני גיבורים, זה היה מאוד מוערך. זה היה מאוד... וגם כולם דאגו, כמו שכולם דואגים עכשיו, אבל הם ממש התפרקו בטלפון, זה היה, אפילו אתה היית בהצפה מזה, זה היה קשה, זה היה קשוח, והייתה אחת שאפילו ממש ממש בכתה ואמרה, ואני מחכה רק לכם, אני לא עוברת ואני לא הולכת לייעוצים אחרים, הניתוח שלי יחכה ואני מחכה רק לכם. אתה זוכר את זה? קיצר, זה היה מאוד מרגש. בכלל, כאילו, המפגש עם נשים שמטופלות שלנו בסוף, אני חושבת שיש לנו מטופלות מאוד מאוד, אני חושבת שבסוף כל עסק מוצא את המטופלות שמתאימות לו, ואלה שמגיעות אלינו זה אחלה מטופלות. הן מרגשות ומתרגשות איתנו, והן עוברות איתנו הרבה מאוד דברים, כאילו בכלל בשנה וחצי האחרונות, הם לחלוטין היו חלק חשוב מאוד. אבל אני חושב שזה הרבה פעמים בעסקים מסוימים, הרי המטופלים הם מביאים את החברים שלהם מפה לאוזן. ואני חושב שגם בבחירה של המטופלים שלנו, אנחנו בוחרים בסוף מטופלים ספציפיים, כלומר, זה לא רק שהמטופלים בוחרים אותנו, גם אנחנו בוחרים אותם. ואז ברגע יש איזשהו סטנדרט של מטופלים, גם החברות שלהן שמגיעות, הן די דומות, הרי תגיד לי מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. אז, ולכן אני חושב שכמו שאת אומרת, הרבה מהמטופלות שלנו הם כאלה, כי לאט לאט זה מתייצב לאוכלוסייה מסוימת, למשפחה. משפחה. אז אוקיי, אז אני חוזרת שנייה למה שקורה היום, ולדברים שמעסיקים אותנו כל הזמן. בואו נדבר על תופעת הניתוחים בחול. וגם אגב, כתוצאה מהמלחמה, מה שקרה זה שהניתוחים בחול ממש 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 ידללו, והרבה מאוד נשים מעדיפות להישאר ולהתנתח בארץ, ולא במדינות אויב, מה שעשה טוב לתחום הפלסטיקה. כי מצאו מדינות חדשות כבר. מצאו מדינות חדשות, ועדיין הציפייה היא, אנחנו נשארנו כאן, אז אנחנו רוצות לשלם את מה ששילמנו שם, את מה שהובטח לנו שם. עכשיו, התופעה הזאת לא הייתה כל כך מקוממת, לדעתי, אם אנחנו לא היינו נתקלים אתם לא הייתם נתקלים בריקושטים מהסיפור הזה. מה הריקושטים? תראה, אני בטוח שהמנתחים בחול הם מנתחים טובים, ויכולים להיות טובים מאוד גם, אבל זה בעיה להינתח שם. זאת אומרת, ברגע שאתה הולך ועובר ניתוח בחול, זאת אומרת, יש מכמה היבטים. אחד מבחינת המעקב. אז לפעמים אנחנו רואים אותם באים אלינו למרפאה בהדסה, שהיא שעברה ניתוח, הכל בסדר, אבל היא באה למעקב אצלנו פתאום, רק כדי שנגיד לו, כדי שנבדוק ונוודא שהכל בסדר. אז מעקב בעצם אין להם אצל הרופאים שניתחו אותה, שזה חיסרון גדול מבחינתי. מצד שני, גם בתור עובדי הדסה, אנחנו רואים לא מעט אנשים, יכול שזה מעט יחסית לכמות שנוסעים, אבל בכל זאת אלה שהסתבכו שם כשהם בארץ, ובאים מתאשפזים אצלנו, מכל מיני סיבות. זיהומים. זיהום, כן, זיהום, נמק.
זה נכון שזה יכול לקרות גם אצלנו ואצל כל מנתח, אבל זה שאין לך אבא ואמא, איפה, זאת אומרת, פה בארץ, כשאתה חוזר הביתה, זה בעיה, אני חושב, זה חיסרון מאוד גדול. אני חושב שזה, כמו שנועם אומר, סיבוכים יכולים לקרות בכל מקום ולכל אחד. כל המנתח המצוין ביותר יכול להיות סיבוכים. אני חושב שמספרית אנחנו דווקא רואים יותר סיבוכים שמגיעים מחול, כלומר אנחנו רואים גם מהארץ, זה לא שלא, אבל אנחנו רואים יותר, וזה גם לא סוד, הם גם אומרים ששואלים אותם על, סתם אני לא רוצה להיכנס על עוד פעם, כי יש שם מנתחים מצוינים, אבל כמה שומן שאבו, איזה ניתוחים עשו ביחד, ואנחנו רואים ששם כאילו יש יותר, לא מתרנות, יש שם... כאילו אין מגבלה. אין מגבלה, שפה בארץ מאוד מקפידים על בטיחות המטופל, כמה אזורים לנתח ביחד, לא לעבור 5 ליטר שאיבה. יש עניין של חוקים שהאיגוד מאוד מקפיד עליהם, והמנתחים פה בארץ גם מקפידים על זה. ושם אנחנו רואים שקצת אין כאילו באמת חוקים. ואנחנו יודעים שכמה שעושים יותר, או כמה שחורגים מהדברים האלו, יש יותר סיבוכים. סתם אני אומר, אם ניקח לדוגמה דווקא מדינה שהיא מאוד מתפתחת, ויש לה המון ניתוחים אסתטיים, זה ברזיל, שם אחוזי התמותה, מי מדבר על תמותה בניתוחים אסתטיים? תמותה היא לא קטנה, וכי שם באמת הם עושים המון הזרקות שומן לעכוז ודברים כאלה, שבכמויות ונפחים, שפה אני לא חושב שמנתחים היו עושים את זה. האם זה נכון להגיד שיש להם, ביצים יותר גדולות? אולי, אבל זה על חשבון המטופלים. ולכן אני חושב שבמדינות אחרות, המנתחים מרשים לעצמם לעשות דברים שפה לא היו עושים. אני לא יודע עוד פעם מאיזה סיבה, כן, אם זה החוק מתיר להם שם, למרות שבסוף בספרי הפלסטיקה, מה שכולנו לומדים מהם, זה כתוב די חד משמעי לא לעשות את זה. ואז כשהדברים האלה, והם עושים את זה, ואז שמשהו מסתבך, אין מישהו שבאמת ילווה ויתקן או יעשה, וחלק מהטיפולים האלה זה טיפולים מצילי חיים, זיהום קשה בניתוח כזה ענק, זה משהו שהוא סכנת חיים, ואתה עכשיו נמצא מרחק טיסה מהמקום. אז עוד הפעם, כמו שנועם אומר, יכול להיות מנתחים טובים, אבל בסוף גם לנו יש מנותחות מכל הארץ, ושמנותחת מגיעה, סתם דוגמה, מאזור הצפון הרחוק, אנחנו הרבה פעמים מבקשים, בואי תישארי, זה יום-יומיים, כאילו בסביבה, שנוכל לראות אותך, שנוכל לראות שהכל בסדר, שלא תהי במרחק נסיעה אפילו של 3 שעות. אז בטח לא במרחק טיסה, שאין לך אפילו כרטיס. סתם אתן בדיוק עלה לי, נזכרתי באיזה מקרה שמישהי שבא אליי לניתוח של חזה ובטן, הגדלת חזה ומתיחת בטן, ואמרתי לה שאני מוכן לנתח רק את החזה, בגלל שהיא אמרה שהיא מעשנת והיא לא מפסיקה לעשן. וניתחתי רק את החזה. זאת אומרת, יש לנו ניתוחים שאנחנו יכולים לנתח גם עם מעשנות, ויש ניתוחים שאנחנו פשוט לא מוכנים, וזה לא שווה לאף אחד. ואחרי, זאת אומרת, הייתה אצלנו, הזכירה לי, הייתה מאושפזת אצלנו בהדסה. אני זוכרת אותה, אני זוכרת את הסיפור הזה. כן, אז הייתה מאושפזת אצלנו בהדסה. הגיעה עם סיבוך כאילו. הגיעה עם סיבוך של מתיחת בטן, של נמק ופעירות. טסה לטורקיה. בדיוק, היא עשתה את הניתוח בחול, ובביקור בוקר היא הסתכלה עליי, הסתכלתי עליו, ולא זכרתי. היא הייתה נבוכה, היא לא העיזה. היא לא הסכימה להגיד לי שזו היא. נכון. אחר כך עשיתי עוד כמה ביקורים, ובסוף היא כתבה לי וואטסאפ, היה לה את הטלפון שלי, היא כתבה לי וואטסאפ, שזו היא המטופלת שלא הסכמתי לנתח אותה, ועשיתי לה רק הגדלת חזה, בסוף היא עברה את הניתוח בטן בטורקיה, והתביישה להגיד לי. מטופלת מסוכנת. כן. יש לכם, אגב, מטופלת מסוכנת, אתם מצליחים לזהות מפגישת ייעוץ במי מדובר, זאת אומרת, באיזה חומר אנושי מדובר, ואתם אומרים לעצמכם גם לפעמים, אני לא נוגע בה. יש כזה דבר? כאילו מעבר לאינדיקציות של מעשנת, לא מעשנת, כמו שבאמת ידעת להגיד לבחורה הזאת. אז לדעתי יש, ולצערי כבר סירבנו לכמה, זאת אומרת, לנתח כמה. לא מעט. נכון? זאת אומרת, אם אנחנו רואים מישהי שהציפיות שלה לא מציאותיות. בדיוק, לא מציאותיות, אז אנחנו פשוט נגיד לה,
שאנחנו לא נוכל להגיע לתוצאה שהיא מבקשת. יש גם כאלה שזה לאו דווקא בתוצאה, יש כאלה שהן מבקשות דברים הזויים, כמו אם אתה זוכר, הייתה את זאת עם האוזניים, עם התנוחים, שלא רצתה תנוחים באוזניים, שנוריד את התנוחים. כל מיני כאלה בקשות שהן קצת ביזריות, אז ברור שמשהו שם לא מחובר עד הסוף. זאת אומרת שאפשר לבצע את הניתוחים האלה, אבל אתם מעדיפים, אתם רואים את עצמכם כזוג מנתחים עם point of view שמרני? לא. אני חושב אני חושב שקודם כל זה בטיחות המטופלת. אוקיי. שזה כמובן, אבל אני לא חושב שאנחנו שמרנים, אבל אני לא חושב שאנחנו פתאום תבוא מישהי ורוצה לפצל לשון. שגם זה קיים, או להשתיל קרניים, כל מיני דברים כאלה. אני לא חושב שאנחנו נעשה את זה, כי אני לא חושב שרוב המנתחים הם לא יסכימו לעשות דבר כזה. כן, אבל יש דברים שהם, כאילו, אתה הולך נורא נורא קיצוני, אבל נניח אישה שמעוניינת בחזה שהוא ג'סיקה רביט סטייל, היא רוצה את הפרופורציות האלה, היא רוצה עכוז ענק, והיא רוצה חזה מפואר וגדול, אז אם ככה אנחנו שמרנים. כן, לא נבצע, כאילו חד משמעית. כי אנחנו יודעים מה ההשלכות של זה, או מראש יכולים גם, יודעים מה הסיבוכים שיכולים להיות. זאת אומרת, זה לא עניין של טעם אישי בעצם, זה עניין של פשוט אחריות רפואית גרידה. כן. אני חושב שלגבי עניין של טעם אישי, אני חושב אנחנו תמיד אומרים למטופלת מה אנחנו חושבים, וכל עוד זה לא חורג, כמו שאמרנו, אז אנחנו נלך איתה, כלומר בסוף הרי היא זו שמחליטה. אבל אם זה כמו שאמרת, ושד 800 והזרקת שומן לעכוז, אז פחות. תסבירו יפה שלא. נכון. לא את כולם צריך לנתח, לא אנחנו צריכים לנתח את כולם. גם בהזרקות, יונתן, שאתה זה שמבצע אצלנו את ההזרקות, אתה גם כן מאוד מאוד נזהר עם זה. נכון. זאת אומרת, אין דבר כזה מעל למזרק אחד בשפתיים, עם להגזים עם עצמות לחיים, הכל כאילו, לקו לסת אתה לא עושה, שהרבה מאוד מנתחים עושים, שקעי עיניים אתה לא עושה, למה הבחירות האלה? אני חושב עוד הפעם, בכמות גדולות זה עניין של בטיחות, אחד, ודבר שני זה עניין של מראה טבעי, אנחנו מאוד בכלל במרפאה מחוברים למראה טבעי, לא למראה עשוי, כלומר גם ההזרקות, גם הניתוחים, אך לא נעשה דברים שאנשים יראו מאוד מאוד עשויים אחרי זה, ולכן ופה זה אולי זה טעם אישי קצת, מה שאני אראה מישהי בחוב ואני אגיד, וואי, זה נראה מוגזם לגמרי, מי הזריק לה, אז אני בטח לא אעשה דבר כזה. חלק מהמטופלות לא אוהבות את זה, אבל... כן, הייתה אישה אחת שנכנסה, ואפילו אני קיבלתי ביקורת, מרוב שאתם מנסים לשמור על הטבעיות. אני קיבלתי יום אחד ביקורת מאחת המטופלות, שאמרה לי, אבל את כאן, למה כל הפרצוף שלך נופל? למה את לא עושה משהו? אמרתי, אבל אני אחרי. אז כן, אז... זה באמת משהו שאני ממש מקפידה גם לדבר עליו בשיחת טלפון הראשונית כבר, ואם מישהי מתעניינת בסוגים האלה של הטיפולים, אני הודפת, כדי לא לבזבז גם לה את הזמן, ובאמת זה מאוד מאוד ניכר גם בתוצאות של הניתוחים שלכם, מבחינת גודל שתל, שאיבה שהיא לא באמת... קיצונית מאוד, ושמירה וכבוד למראה הטבעי של המטופלת, שזה לא מובן מאליו, וזה מאוד יפה, וגם אפילו מאוד מאוד טרנדי. בואו ניכנס קצת לנושא אחת ולתמיד של BMI תקין. מה זה BMI תקין? מה זה בכלל ההגדרה הזאת? והאם עולם הפלסטיקה שונא שמנות? א', זה לא עולם הפלסטיקה, זה לא איזה קו מנחה שהומצא בעולם הפלסטיקה. BMI זה בסוף איזשהו מדד של משקל לעומת גובה, ואנחנו רואים שפשוט כמה שה-BMI יותר גבוה, יש יותר סיבוכים, הן מבחינה הרדמתית, והן מבחינת סיבוכים בניתוח. משרד הבריאות בסוף קבע איזה cut-off שממנו אסור לנתח, כמובן ניתוחים אלקטיביים. ואנחנו עוד הורדנו ואנחנו עוד הורדנו אותו, כי אנחנו רוצים לעשות איזשהו משנה זהירות. ברור שזה לא מדד מדויק, ואנחנו נסתכל כל מקרה לגופו,
אבל בסוף זה עוד הפעם לטובת המטופלת. יש ממש נשים שכועסות על זה, שמה פתאום אתם לא מוכנים לנתח נשים שמנות? זה בגלל שאני לא רזה, אתם לא מנתחים אותי. אני ממש שומעת כאלה הערות בשיחות טלפון, וזה משהו שחשוב להגיד אותו, שהניתוחים האלה הם גם לא ניתוחים בריאטריים בסוף, זה לא ניתוחים לירידה במשקל, זה ניתוחים שהם לעיצוב הגוף לאחר ירידה במשקל, וההתעסקות שלכם אמורה להיות בעיקר עם אור עודף, עם עודפים שנשארו. בסוף מישהי שמגיעה עם BMI, סתם אני אומר 33 ורוצה מתיחת בטן, רוב הסיכויים שהתוצאה שלה תהיה לא טובה. היא לא תהנה מהתוצאה, כי זה לא מה שהיא מחפשת. אז אנחנו מסבירים כמובן את הכל, את עושה את זה עוד בטלפון ומנסה להסביר, אבל מי שבכל זאת הגיע, אז אנחנו גם מסבירים להם. רק בהמשך לזה, אנשים שהם פוסט-בריאטריות שמגיעות אלינו, ומבקשות לעשות את מספר אזורים ביחד, הבולט שביניהם זה מאמי מייקובר, שזה חזה ובטן, למה אתם חושבים שאנחנו מקבלים כל כך הרבה פניות לניתוח הספציפי הזה? יש לזה איזשהו קשר לזה שנשים חושבות אולי שהניתוח יתבצע בצורה יעילה יותר כי אתם שניים, שאז הם יוכלו להרוויח ככה ניתוח שהוא יותר מקיף על יותר אזורים בגוף, או זה בערך הניתוח הכי בולט אצלנו. הן באות אלינו כי הן בטוחות שיש איזשהו benefit בזה שיכולות להרוויח מזה שאתם שניים בחדר הניתוח, ואז אולי משהו שם יהיה יותר, יתוקתק יותר מהר, או... אז אני מסכים עם מה שהם חושבים, אם זה מה שהם חושבים. זאת אומרת, אנחנו באמת, עצם זה שאנחנו שני מנתחים, אני חושב שזה יתרון גדול, אנחנו גם, זאת אומרת, משך הניתוח מתקצר, לעומת אם הייתי עושה את הניתוח הזה לבד. כי מה, אתה עובד על חזה ויונתן עובד על בטן? לא, אנחנו עובדים במקביל, לפעמים על אותו חזה, לפעמים על אחד תופר את זה, השני תופר משהו אחר, ואז אנחנו, זאת אומרת, זה גם, התפירה היא נתח מכובד בניתוחים פלסטיים, זאת אומרת, עצם זה שאנחנו תופרים ביחד במקביל, זה כבר מצמצם את הניתוח, וגם הניתוח עצמו. זאת אומרת, הוא מצמצם את משך ההרדמה. בטן וחזה זה ניתוח גדול, זה לא ניתוח קטן, ובסוף שיש שני מנתחים בחדר, אז ברור שהכל עובד יותר מהר. יש חלקים בניתוח שעובדים בטור, שאנחנו עובדים ביחד, וזה מאוד חשוב, בטח בקבלת החלטות בחדר ניתוח, כי לא הכל עובד לפי התכנון, ואז אנחנו גם לוקחים את ההחלטות, זמן ההתלבטות הוא יותר קטן אפילו. וזה די מדהים, כאילו לראות אתכם. אני נכנסתי לכמה ניתוחים בשביל לצלם, וגם כדי ללוות מנותחות שממש ממש רצו את הנוכחות שלי שמה, והתקשורת ביניכם היא מהממת בחדר ניתוח. זאת אומרת, אין איזה שהם ויכוחים, או איזה שהם... לנו המון זמן ביחד. כן. אין מה להתווכח, צריך להגיע... אין אגו, בסצנה מאוד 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 אגו-מניאקית, כאילו מנתחים פלסטים. אני חושב שזה גם מה שמחזיק את המרפאה המון שנים, גם ככה שאנחנו, אין אגו במרפאה, כלומר, לא מול המטופלות, לא מולך, לא מול אף אחד, אנחנו כולנו פה בסוף בשביל המטופלות. לא מולי זה הכי חשוב, שאין אגו. אז על מה דיברנו היום? אני התכוונתי שבסוף אתם תיתנו לי איזשהו ייעוץ קטן לניתוח הבא שלי, אבל אתם מסרבים. אז אני אחכה עם זה, ואנחנו נמשיך ונקבל עד הפרק הבא שלנו עוד מטופלות חמודות ומהממות שרוצות להגשים את החלום שלהם, וננסה בכל הכוח להיות אלה שיגשימו להם את החלום. תודה רבה. תודה לכם. אין לכם.